כאן שתי שאלות בנושא של כאב. אחד זה כאב ברצפת הגן ביחסי אישור, של, ביחסי אישות ב, אצל בחורה בת 21, אז אם יש מה לעשות, ועוד איך יש מה לעשות, צריך רק להבין יותר על מה הרקע של הכאב, אם זה באמת על רקע של מתח מוגבר בשריר רצפת הגן, אם זה משהו שהוא גם יותר קשור לנפש, אם זה רקע של כאב באזורים סמוכים, למצוא את המקור הזה של הכאב, ולעבוד על הכאב, זה עבודה מנואלית, זה עבודה של נשימות, הרבה עבודה של הרפיה, קצת להיכנס לעומק העניין עם אותה מטופלת, זה משהו שאני אעשה כמובן במרפאה ולא לא, לא, לא צריך לפרט כאן את הכל, בהתאם למה שאני אמצא.